אדם נועד לגדולות, אז אל תכניס את עצמך למסגרות. אדם נועד להיות חופשי ולהתפתח ללא הפסקה. לכולנו יש קשר אלוהי, אז אל תיתנו לאיש לצמצם אתכם. אדם נועד לגדולות, נולד לעוף כמו ציפור אש, שלא יקצצו לך את הכנפיים. תהיה חופשי ומאושר בדרכך הטובה ותתמקד באור. אדם נועד לגדולות, נולד לעוף כמו ציפור אש, שלא יקצצו לך את הכנפיים. תהיה חופשי ומאושר בדרכך הטובה ותתמקד באור. אדם נועד לגדולות, אז אל תכניס את עצמך למסגרות. אדם נועד להיות חופשי ולהתפתח ללא הפסקה. לכולנו יש קשר אלוהי, אז אל תיתנו לאיש לצמצם אתכם. אדם נועד לגדולות, נולד לעוף כמו ציפור אש, שלא יקצצו לך את הכנפיים. תהיה חופשי ומאושר בדרכך הטובה ותתמקד באור. אדם נועד לגדולות, אז אל תכניס את עצמך למסגרות. אדם נועד להיות חופשי ולהתפתח ללא הפסקה. לכולנו יש קשר אלוהי, אז אל תיתנו לאיש לצמצם אתכם. אדם נועד לגדולות, נולד לעוף כמו ציפור אש, שלא יקצצו לך את הכנפיים. תהיה חופשי ומאושר בדרכך הטובה ותתמקד באור.